זנים, הרבי כותב היום ביום יום, יש ספר לקוטי תורה, שזה איך שלמדנו כבר לפני כמה ימים, שזה ספר כשהתחילו לתפיס את המאמרים של אדמו"ר הזקן, באמצע היה צנזורה, אז החלק הראשון נקרא תורה אור, והחלק השני של המאמרים נקרא לקוטי תורה. תורה אור זה מדבר על הפרשיות, בראשית ושמות, ולקוטי תורה מדבר על ויקרא במדבר ודברים. אבל בלקוטי תורה הכניסו שני מאמרים שמספר שמות. הראשון שבהם זה, המאמר הראשון זה, ראו כי השם נתן לכם את השבת. אז הרבי מסביר שבשבת בשלח, שנת תף רייש חף א', בזמן הצמח צדק, אמר הצמח צדק את המאמר, ראו כי השם, המאמר הזה נתפס בלקוטי תורה. וסיפר אחרי זה אדמו"ר הצמח צדק, סיפר לבן שלו, שבשנת תף קוף סמכי, אמר אדמו"ר הזקן את המאמר הזה גם. ואחרי זה הוא קרא לצמח צדק, וסיפר לי, אשר בשנת תקכ"ט, בהיותו במזריץ', אצל המגיד במזריץ', קרא אותו הרב המגיד לחדרו ואמר לו, שבת בשלח בשנת תקט"ז, אמר הבעל שם טוב, אמר על הפסוק, וישב הים לאיתנו, אז הרש"י הרי אומר לאיתנו לתנאו, כמו שחז"ל אומרים על זה. ובשנת תקכ"א, שנה אחרי ההסתלקות של הבעל שם טוב כבר, מסבר המגיד מזריץ', הבעל שם טוב היה אצלו, זאת אומרת, בא אליו משמיים, והמשיך את דברי הרבי, ואמר מאמר, והוסיף ביאור בעניין עושים את רצונו של מקום. לא כתוב עושים דברו של מקום, אלא עושים רצונו של מקום. אז זה מסביר, היינו, מה ההבדל בין רצונו עוד מעט נסביר זה. והיום היה, אומר הצמח צדק, היום היה אצלי מורי לחזור מאמר, כל זה אומר המגיד. ואמר המגיד, מאמר לפני אדמו"ר הזקן. והוסיף ביור בעניין הסיפור של פנחס בן יאיר ב... הנער גנאי, שהוא כעניין את קריאת ים סוף. וסיים הצמח צדק, כל זה אמרנו שהצמח צדק מספר לבן שלו. אז סיים הצמח צדק ואמר, היום היה אצלי הבעל שם טוב, הרב המגיד, ואדמו"ר הזקן, וכל אחד אמר לי את המאמר בסגנונו. ואחרי זה, כמה שעות, קרא צמח צדק כל פעם לאדמו"ר המרש, ועוד פעם אמר לו, ביור על המאמר הזה. יש כמה דברים מעניינים במאמר הזה, כמו שהזכרתי קודם, שלמשל, כתוב, עושים רצונו של מקום. מה הכוונה עושים רצונו של מקום? זה לא כי אפשר להגיד, עושים דברו של מקום, הקדוש ברוך הוא מרגיש, כמו שאתה עושה את מה שהוא רוצה. ולמה רצונו? אז הוא אומר, הם רוצים רצון לקדוש ברוך הוא, הם יוצרים רצון חדש לקדוש ברוך הוא. למה? כי לפעמים אנחנו קובעים לקדוש ברוך הוא את הרצון שלו. כמו שהסברנו פעם באריכות, מה זה מתן תורה? מתן תורה זה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את היכולת לקבוע את ההלכות. אז אנחנו פה עושים רצונו של מקום. הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה ראש חודש, ומי קובע את הראש חודש? הצדיקים בסנהדרין באים העדים, מעידים שראו את הלבנה, ואז הם קובעים מתי ראש חודש, ומתי ראש השנה, ומתי יום כיפור. בעצם ככה אנחנו עושים רצונו של מקום. בהסבר הזה, זה עושים רצונו של מקום. אחד ההסברים במאמר הזה. זה דוגמה, יש שם עוד כמה דברים מעניינים, אבל... הוא אמר את דברו, ואנחנו עושים את רצונו. בדיוק. בספר המצוות, לומדים היום את אותה מצווה שכבר למדנו אתמול, שזה אסור להונות, בעסקים אסור להונות.
אז הונאה בעסקים ביד החזקה מוסבר שזה אסור להונות יותר משישית. זאת אומרת, דבר ששווה 5, אי אפשר, אתה יכול למכור אותו אולי ב6, אבל לא יותר מ6. עכשיו, זה כמו... אחוז של הרבע כתוב ב... כן, יש דברים שהשאלה מה, איך אתה בונה את זה, יש הלכות איך לבדוק את זה. אני לא לומד כל ההלכות היום, אבל יש פה דבר מעניין. מה קרה שבן אדם, אם מכרת יותר משזה, אז העסק, הבן אדם יכול להתחרט, זה לא עסקה. כי הבן אדם עשה פה משהו בעבירה, אז העסק, המחירה לא תופסת. למה? כי אם הוא מכר לו ביותר זה לא חוקי מה שנקרא, אני אקרא את זה בשפה שלנו. כי זה, שוב, יש הגדרות איך זה... אבל הדוגמה בהלכה שהמורבים האלה שלומדים את יד החזקה, המוכר שווה 5 ב-6, ולא הספיק, הוא לא הספיק, הוא בחר לו ב-6, אבל הבן אדם אחרי זה, מתי זה לא תופס? אם הוא למשל הלך לשאול מישהו אחר, אמר לו, היהלום הזה שווה 6,000, זה שווה 5,000. אז יש פה... הוא לא יראה למומחה, הוא לא יראה למומחה, הוא לא יראה למומחה אם זה, כמה זה שווה. אבל בזמן המחירה זה היה שווה 5, הוא מכר לו את זה ב-6. רגע, עכשיו מה קרה? אז זה עונה, זה נקרא עונה, זאת אומרת שהוא עבד עליו, לפי ההלכה. בסדר, לא משנה, אנחנו לא מתווכחים עכשיו על... בוא ניקח את ההלכה עכשיו. עכשיו, מה קרה? רגע, בוא נקרא הלאה, מה? כי זה פחות, צריך למכור ב-5 אוקיי. עכשיו, אם הוא לא הספיק להראות, אז אם הוא פתאום יראה לו, אז יכל להתחרט. עכשיו, התפיסה, השאלה היא, פתאום זה נהיה 8. שווה 8. במרקט, פתאום עלה מחיר, עוד 20%. אם זה לא הייתה מחירה, אז מי הרוויח עכשיו? המוכר או הקונה? לא? אז אומרת לך, אז עד שהוא קר ועמד ב-8, הרי המוכר חייב להחזיר אחת, הוא עשה פה, במחירה היה פה עונה. רגע, מה? לא עשיתי את המחירה. הוא עשה את המחירה. אה, עשיתי את המחירה. הוא מכר ב-6, אז היה פה ענה. אז לא, אבל מה? הרי אמרנו שזה לא תפס קניין. עד שהקונה יסכים שזה ככה. הוא מוכר. ברגע שזה עלה, הוא הסכים. אז עכשיו הוא הסכים, אז מי הרוויח פה? היות שזה הקונה או המוכר? המוכר יכול להגיד, רגע, אם זה לא תפס מחירה, אז תחזיר לי את זה. אז הוא אומר את ההלכה, הרי שנקנה המקח וחייב... להחזיר. הרי המוכר חייב להחזיר אחת שלאונה, שהרי לקנה במקה וחייב להחזיר. אבל היות שזה הוקיר ברשות הלוקח הוקיר, אז הלוקח הוא זה שיכול להתחרט, לא המוכר. זאת אומרת, זה כבר, בשביל המוכר זה הייתה קנייה. אבל זה כבר פתאום משאיר את העניין של המחירה ביד הקונה. כי אם אני מכרתי לך במקום 5, מכרתי לך ב-6, כבר ברגע זה אין עסקה. זה לא קשור אם הקונה רוצה... זה ההלכה אומרת, אם הקונה מסכים, אז זה קנייה. אז העניין של קונה, זה כבר לא עניין שלי, אם הרמתי בשביל... לכן, בדיוק, אז לכן, בגלל שהקונה זה הקונה, עכשיו ודאי הסכים. כן. אבל למרות שזה הולך אחורה, כי בזמן שהוא קנה... לא, כאילו... הוא לא בדק את זה. עבדת עליי. לא, הוא לא בדק את זה. עכשיו נבדק, ואמרתי, באתי לאחד ששמעי. אמרתי, שמע, שלשום זה שהיה שווה 5, ועכשיו זה שווה 8. בזמן שמכרו לו את זה, זה היה, לא הייתה מחירה. אבל להיות שזה תלוי בהסכמה של הקונה, אז הקונה עכשיו אומר, הולך רק תקציב, תסכמתי. דבר מעניין, בהלכה. מאוד מעניין. טוב, בתפילה אנחנו סיימנו קצת את ההקדמות של שיר של יום, ואנחנו עוברים עכשיו לשיר של יום, אבל לפני זה צריך לעשות הקדמה לעצם, אז תפילה זו של שיר של יום.
אז בכלל, השיר של יום מוזכר כבר בתלמוד. יש מסכת סופרים בתלמוד, ושם כתוב שחכמים התקינו להגיד בסוף התפילה שיר של יום, להזכיר שיר שהיו לפעמים אומרים בית המקדש, להזכיר גם את בית המקדש, כי זה כבר היה, התפילה הזו כבר הכניסו אותה אחרי חורבן בית שני. אז עכשיו גם התקינו איך להגיד את זה. אז אמרו את זה הלווים בבית המקדש. הלווים היו בבית המקדש, אבל לא, אבל לפני כשאומרים, הם אמרו את המזמור כל יום, נגיד היום, לא היום הם יום ראשון, לא. הם היו אומרים, למשל היום, זה אלה כמות השם, נכון? אז זה הקטע שהם אמרו, את הקטע הזה הם אמרו. אין לי כמות השם, אבל את היום, יום רביעי בשבת, בדיוק. שבו, את זה הוסיפו. בדיוק. את הקטע הזה, את ההקדמה הזו שאומרים כל יום, היום, יום ראשון בשבת, היום, יום שני בשבת, אז הוסיפו, איך נגיד, היום יום ראשון, היום יום שני, למה הוסיפו אותה בשבת? אז יש בזה כמה וכמה דברים. אחד הדברים, אנחנו נמדתי יותר מחר. הרמב"ן אומר שהוסיף אותה בשבת, היות שיש מצווה זכור את יום השבת לקדשו, אז בעצם בכל יום, כל יום אתה צריך לזכור רק את השבת. אז אומרים לך, יום ראשון בשבת, יום שני בשבת, אתה צריך לזכור את השבת בעצם, והכל זה קשור לשבת. להגיע לשבת, וכשאני עוזב את השבת, להגיע לשבת כבר לחשוב על השבת הבא. בדיוק, עם כל מיני הלכות למיניהם. זה הרעיון של העניין. טוב, שיהיה לנו יום טוב, בשורות טובות. אמן, יום טוב לכולם. הרבה בשורות טובות. יהיה שמחים כל היום. אמן. אמן, אמן.